חודש חשוון, כתבה ריקי זקן. חודש חשוון, שני משניים עשר. חודש חשוון, חודש נהדר. הוא לא סתם חודש, הוא מר. האוויר כבר קר, נחליאלי קופץ ושר. לפעמים כבר בסדר, לקחת איתי סוודר. השמש מתרחקת, ציפור למרחקים נודדת. ושבלול על חצב, מבשרים בואו של סתיו. חודש חשוון, שני משניים עשר. חודש חשוון, חודש נהדר.